בשנים האחרונות מתפשטת בישראל מחלת הלישמניאזיס של העור, הידועה בשם שושנת יריחו. שושנת יריחו היא דלקת עורית המתפתחת לפצעים מוגלתיים ממושכים היוצרים צלקות. עם הרחבת יישובים וכתוצאה מעבודות פיתוח, נוצרו באזורים שונים בארץ תנאי מחיה אידיאליים לשפני סלע בסביבת בתי תושבים. שפן הסלע הוא חיית בר מוגנת וייחודית במינה. השפנים בטבע חיים בקבוצות ליד מסלעות ומחסות, אך באזורי יישוב הם לא מהססים להיכנס לגינות ולסבוע מצמחי נוי ומאכל. שושנת יריחו נגרמת כתוצאה מעקיצת זבוב החול, יתוש מעופף קטנטן המעביר טרפילי לישמניה משפני סלע לבני האדם. זבובי החול הקטנטנים עוקצים בחודשי הקיץ בשעות הערב ובלילה. עקיצתם לרוב איננה מורגשת. סימני המחלה הראשונים נראים רק לאחר מספר חודשים ודורשים טיפול רפואי. חייבים לעשות משהו מיד. זה בלתי נסבל. יש לי פתרון להציע לכם. על מנת לצמצם את ההידבקות במחלה, מבצעות הרשויות המקומיות פעולות מנע שונות בשטחן, ופועלות יחד עם המשרד להגנת הסביבה ומשרד הבריאות למציאת פתרון לבעיה. עד למציאת פתרון מנע יעיל, נדרש הציבור להשתמש באמצעי התגוננות אישיים בשעות הערב והלילה. לא יוצאים לפני שנמרחים. לפני כל יציאה החוצה, מרחו על אורכם ואור ילדיכם דוחי יתושים, ובעיקר על אזורי הפנים, הצוואר והאוזניים. השתמשו בתבליות, נוזלי נידוף או מאווררים כדי להרחיק את זבובי החול מחללים סגורים, חדרי שינה ומשרדים. התקינו רשתות צפופות בפתחי הבית והזמינו יועץ הדברה לזבובי חול. דווחו למוקדים העירוניים בכל מקרה של עקיצות או הידבקות במחלה. למידע נוסף ותגובות, היכנסו לדף המידע באתר האינטרנט שלנו. נלחמים בשושנת יריחו, לא יוצאים לפני שנמרחים.